תודה, תודה הדס. טוב, עוד פעם כיף לי לעמוד פה. כמו שהדס סיפרה, אז באמת, לא צריך לעזוב. שיתוף הפעולה בין הלשכה לטכנולוגיית המידע בישראל והקריה האקדמית אונו, באמת ככה תופס הילוך של שיתוף פעולה מאוד מאוד משמעותי בהרבה מאוד תחומים וגם בתחום הזה, והכנס הזה שאנחנו עושים פה הוא חלק מפעילות של מרכז המצוינות שלנו בלשכה של בריאות דיגיטלית, שמובילים את המרכז הזה דורון יצחקי ואתי אליאסי עם אדוויזרי בורד סביבם, שאני רואה פה גם את אסתי מיכילוב, שבאמת מובילים מרכז מצוינות מאוד מאוד משמעותי מתוך 16 מרכזי מצוינות בלשכה. הכנס הזה, אני חושב שהשילוב, אני אומר, כל התחום של מערכות בריאות, בריאות דיגיטלית, הוא נושא מרתק בפני עצמו, ועולם הסייבר הוא עולם מרתק בפני עצמו, ואני חושב שהחיבור הזה פה, שעכשיו נדבר עליו במהלך היום הזה של בריאות, מערכות בריאות וסייבר, הופך את זה למשהו בכלל מרתק באופן מאוד מאוד משמעותי, עם הרבה מאוד היבטים. כמה מילים ככה ממש בקצרה ללשכה, למי שלא מכיר, הלשכה לטכנולוגיות המידע, עמותה, מלכה, ארגון שלא למטות רווח, מהווה בית מקצועי לקהילת הייטק בישראל, מעל 40 אלף חברים, מעל 100 ארגונים שחברים בלשכה, 16 מרכזי מצוינות, שזה בעצם קהילות מקצועיות שעוסקות בתחומים שונים. דיברנו על בריאות דיגיטלית, זה אחד מה-16, יש לנו את עולמות הסייבר, מרכז מצוין בתחום של תשתיות, מרכז מצוין בתחום של חדשנות וכן הלאה. הלשכה מפעילה ופועלת במהלך השנה בהרבה מאוד תחומים, מקיימת מעל 70 אירועים, כנסים, ניירות עמדה, מוציאה מגזין מקצועי מדי חודש לחברים, שאריה שנמצא פה מוביל את המגזין הזה, הסמכות מקצועיות ועוד כהנה וכהנה פעילויות, כאשר המטרה של הלשכה בעצם זה ארגון של הקהילה המקצועית, לקדם את המקצוענות בתחום ההייטק בכלל המקצועות. פעילות, או הייתי אומר, אירוע משמעותי שלנו במהלך השנה זה הוועידה השנתית. כבר אני מזמין אתכם לוועידה, ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע, שתתקיים ב-30 לאוקטובר. ועידה מאוד גדולה, מסלולים מקצועיים, אז כבר תשריינו את המועד, אנחנו נתחיל כמובן להפיץ, אנחנו בונים תוכנית מאוד מעניינת. זהו, אז תודה רבה, א' לכם שהגעתם, תודה רבה מראש לכל המרצים, תודה רבה לקריה האקדמית אונו, להדס על השיתוף הפעולה המדהים בינינו, ושימשך כמובן ורק יצמח. אז תודה ותהנו.